אתם יודעים כמה בנות מסתובבות עם ערבים, יש לכם מושג? אתם יודעים איזה בלגן יש לנו במדינה שלנו, יש לכם מושג? כמה בנות תמימות, טיפשות. אני פעם ישבתי פה שהיה לי משרד, אתם יודעים כמה בנות הייתי יושב פה במשרד, שהיו יוצאות עם ערבים, והיו מדי לדבר איתם, והייתי משכנע אותם, והייתה איזה אחת, בהיריון מערבי, אני רוצה להתחתן איתו. אני מדבר איתה במשרד, אני אומר לה, טיפשה, תברחי כל עוד נפשך בך, הוא היום חביב אלייך, הוא ישבור לך את הפרצוף. את מגיעה לכפר שלהם, את מתה. הופכים אותך לשפחה, רבותיי, נשים הם קלות דעת. מה קרה לך? דרך הוא מפנק אותי, והם אלופים בזה, אתם יודעים איזה אלופים? הם אלופים בלשון חלקלקה, ותראה, ערבי שבא להרוג אותך, אפילו תתפוס אותו, תראה, אתה בתור יודע, פתאום אתה לא יכול להרביץ לו. לש, לש, פתאום הוא כזה מסכן, כזה, וואה, אתה רואה כאילו איזה... אלופי עולם, אלופי עולם, אלופי עולם, אלופי עולם. טיפיהם דיבר שווי מינם ימין שקר. והם הולכות אחריהם שווי. מי השם בזה? לא אנחנו. נותנים להם, אנחנו נותנים להם, נותנים להם קרדיט. הכל בסדר. הלו, חייץ. לא לריב איתם. לכבד אותם, תן להם את מה שמגיע להם. אבל דיסטנס, בואי נה, הלו, אתה ערבי, אני יהודיה. אתה ערבי, אני יהודי. יש פה מחומה בינינו. ההלכה אומרת שאסור לי לאכול מהבישולים שלך. אסור לי לשתות מהיין שלך כדי שלא נבוא לידי חתנות. חזל גזרו מערכת מדויקת ומדוקדקת כדי שלא נבוא להתערבב. ואנשים עוברים על זה. אסור לשתות יין במסיבה של גויים. מה זה מסיבה? יושבים ביחד גויים, ואתה יושב ביניהם ואתה שותה ערק או קוניאק או ויסקי או בירה, שולחן ערוך מפורש, אסור לך לשתות איתם בירה. יהודים עוברים על זה. שולחן ערוך מפורש, אסור! למה אתה עושה את זה? לא ידעתי. עצם היא הידיעה, זה כבר לא טוב. אותי צריכים לדעת מה מותר ומה אסור, ולהתרחק מכל איסור, כי חז"ל לא גזרו סתם איסורים. הגזרות של חז"ל הן מדויקות, חכמים ירדו לסוף דעתו של אדם. אני פעם דיברתי פה בשיעור, יש לי, השיעור הזה פה כבר זה לא יום, זה 30 שנה פה, המקום הזה אנחנו לומדים פה, 30 שנה. יש פה אחד ביהוד, אני לא אזכיר את שמו, לפני 20 שנה, אפילו יותר, 22 שנה. דיברתי על זה בשיעור שאסור לאכול משולי גויים כי זה גורם לחתנות. היה פה אחד, הוא היה חילוני גבור. מישהו צעק, מי אומר שזה יגרום לחתנות? אומר לי, הרב, חילוני גמור, אני אומר לכם, כלום, לא שבת, לא כלום. הרב, אני יכול לענות לו? תשתבח שמו לעד, אתה תענה לו? חבו? אמר לי, כבוד הרב, לא ידעתי מה שאמרת, ורק היום עכשיו נופל לי הסימון כמה דברי חכמים אמת. אמרתי לו, מה? אמר לי, אבא שלי, חבר של הערבים. תודה. אבא שלי חבר של ערבים, יום אחד הזמין אותנו הערבי אצלו לכפר, הוא שחט כבש, הרב מחמוד, הוא שחט כבש, שחט, מה זה שחט? יש שחיטה? אז זה נבלה, זה נבלה, ערבי ששוחט כבש, זה נבלה. אין הבדל בין לאכול נבלה, טרפה או חזיר, זה אותו דבר. והוא עשה על האש, אכלנו שם. אומר לי, אתה מאמין לי? איך שאנחנו יושבים שם? הוא היה בחור בלונדיני, עם עיניים כחולות, בחור יפה. הערבי אומר לו, וואלה, אדון יצחק, אולי נסדר את הבן שלך לבת שלי. הוא אומר לי, אני תפסתי את הרגליים וברחתי משם. הוא אומר לי, תראה כמה זה, אף פעם לא אמר את זה, ישבנו לאכול? וזה גמרא אומרת, גדולה לגימה שמקרבת לבבות. אוכלים ביחד, ירצה או לא תרצה זה מחבר, זה לטוב ולמוטב. לטוב, אנשים לא אוכלים עם האישה שלהם אף פעם, לא מתקרבים אחד לשני. ההלכה אומרת שנה ראשונה של הנישואים צריך לאכול עם האישה שלוש ארוחות ביום, כי זה מקרב ביניכם. אנשים לא אוכלים עם האישה אפילו בשבת. אפילו ביום כיפור הוא לא אוכל איתה. לא יודעים מה זה לאכול עם האישה. לא, תאכלי בעבודה, אני אוכל שם, בשבת הוא אוכל לפניה, כי עד שהיא קמה אז הוא בבילעה וכבר תראו אותו שהיא אוכלת, הוא כמו מזרון קפיצי, תראו אותו. הבית דין שלו עולה, קורבן עולה ויורה. מי? הלו? בן אדם, אוכל, קירוב. אכילה מקרבת, גדולה לגימה שמקרבת לבבות.